וערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויקרא תשפ"ד, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של עיר צפת, כמובן בעוד תוכנית כאן במוצאי צום תענית אסתר תשפ"ד, אבל כן, שמקדימים את תענית אסתר, אז הוא לא יוצא בערב פורים, אלא יש לנו שבת באמצע, אז אנחנו מתכוננים כבר לשבת קודש פרשת ויקרא, שבת זכור, ומתוך זה אנחנו ניכנס לחג הפורים. בוא נתחיל מזה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? מאוד מאוד מתרגשים מפורים, מאוד מאוד מתרגשים מפורים. יותר משנה רגילה או פחות משנה רגילה? הרבה הרבה יותר. וואה. הרבה יותר. גם מתרגשים מתענית אסתר, כמה זה נשמע קצת תמוע להתרגש מתענית, אבל כן, תענית אסתר היא תענית יחידה אגב, שנועדה לתפילה כדי לנצח במלחמה. זה העניין של תענית אסתר. את כל התעניות האחרות זה או כיפור על כפרת הבנות, או שאר התעניות זה על אבל, קשורות לחורבן. פה זה קשור לגאולה. בשלם לכולם, שהן קשורות לחורבן, זה תענית קשורה לגאולה. להיגאל יותר טוב. להיגאל יותר מהר, להיגאל יותר בעוצמה, יותר בתקיפות, יותר בשיתוף פעולה, יותר באחדות. זו תענית אחרת לגמרי, תענית אחרת לגמרי וחשובה מאוד, ובימינו היא הרבה יותר רלוונטית מאשר כל שנה אחרת, כשאנחנו עכשיו כשאנחנו מדברים, כשצמנו, חיילים נמצאים במערכה. שמענו קריאת שמע כולם ביחד היום. כן, וחיילים צריכים להיכנס למערכה בלבנון. אנחנו כאן בצפון מרגישים את השומעים מדי פעם את הדי המלחמה, ודאי רואים את החיילים. שטילים ליד הבית של הרב במירון, לא? טילים ליד הבית של הרב במירון. כן, אז כל הדיבור על צום ותענית להצלחת הלוחמים הם הרבה יותר רלוונטית. אתה יודע שבמגילה יש פעמיים צום ותענית. יש פעם אחת צום של שהיה ביד ג' ניסן. צמו עליי ואל תאכלו, אל תשתו. שלושה ימים. של אסתר מלכה. כן, ויש צום שהיה ביד ג' יד ג' אדר, בשעה שנלחמו. חלק נלחמים. וגם אלה שלא נלחמים, הם צמים, מתפללים, הם משותפים בדרך זו או אחרת. אמור אנוכי בצרה. זה מה שהיה בפורים. וזה מה שצריך בימינו, זאת אומרת, גם כן בימינו זה אותו דבר, זה אנשים צריכים להיות שותפים, גם מי שלא נלחם, כמו אני שכבר לא נלחם, בגילי. רב נלחם, בדרך שלו. כן, זה נכון, אבל זה עם כל הכבוד לדרך שלי. שהרב הולך לבסיס ומחזק את החיילים, זה לא להילחם? אני מקבל את דבריך, אבל זה אחרת, מאשר שאתה צריך לבוש שכפץ וקפלס ולהיכנס לתוך סזעיה, לתוך בית ממוקד, להסתובב בתוך הסמטאות, לראות את חברים שלך נופלים, לראות טנק בוער, לראות חיילים פצועים, זה אחרת לגמרי, אתה יודע שזה יכול לקרות גם לך. זה מסירות נפש מסוג אחר לגמרי, וגם אני וגם אתה רבה וזהים וכזו מירה. ואנחנו צריכים, חייבים, חייבים, חייבים להיות שותפים בתפילה על הצלחתם, לשמירתם. כן, אז לא רק שאתה אומר איזה מזמור תהילים לפני בפתיחת ההיכל, זה מאוד נחמד ויפה. זה צריך, כתוב בגמרא, שיחלה את עצמו עליו. אדם צריך את עצמו חולה על חברו. ממש כך, לבכות, להתחנן בדמעות של איש. זה עצום, עצום זה לקוף כאגמון ראשו,
זה מה שאומר ישעיהו, זה צום צריך להיות צום אחר. זה לא רק, אנחנו רק בצום תענית אסתר. זה צום תענית אסתר בשונה מכל צום אחר, אפילו מיום כיפור. זה צום שכתוב בשולחן ערוך שיש צמים שלושה ימים. איזה צום אתה מכיר שצמים שלושה ימים? איזה יום כיפור? שום צום. שום דבר. אפילו לא תשעה באב. כי זה צום שלוקח זמן, גאולה זה לא דבר שלוקח רגע. חורבן יכול לקחת יום אחד. כן? כן, לסוף, אבל בניין לא לוקח יום אחד. בניין לוקח זמן. ולכן כתוב בצום תגיד אסתר, שזה לפעמים שלושה ימים. כי אנחנו בתהליך, תהליך של בנייה, תהליך של יצירה. אנחנו, כמו שאמרנו, זה צום על גאולה, לא צום על גלות. זה צום על בניין, זה לא צום על חורבן. אז בניין לוקח זמן. שלושה ימים, יש לי ידיעת מגן אברהם, לילה ויום. גם כך זה דבר, אתה אומר, מה, בעשרה בטבת צומים רק יום, לא יום ולילה. למה פה לילה ויום? כי פה, כי זהו, כי אנחנו נמצאים בצום של בניין. ברוך השם שזה צום של בניין, שזה צום מלא שמחה. אז למה לא לעשות אותו שלושה ימים? אם זה שום של בניין, תעשה בניין כפול שלוש. נכון. לא קל לעשות שלושה ימים. אבל יש כתוב שזה לא... אגב, לא שלושה ימים רצופים. זה שלושה כתוב במסכת סופרים, שזה שני וחמישי ושני. יש הרבה שצנים שני וחמישי ושני, כי... כתוב, זה צום של... בשנה בכלל, שבבים תת... כן. זה צום של בניין, צום של שמחה, צום של יצירה. ברוך השם שאנחנו במקום הזה. רב, אני... כן. אני מקבל לגמרי את מה שהרב אומר. אני מנסה להבין פה משהו. יש... עם ישראל עובר תהליך, והרב תמיד חוזר לנקודה הזאת, תמיד מדבר על זה. גם הקורונה היה חלק מהתהליך, וגם מלחמת יום הכיפורים, וגם מלחמת ששת הימים, בסדר? כל דבר שאנחנו... מה רב? וגם האסון במירון. וגם האסון במירון. כל דבר שעם ישראל עובר כעם, ומסתום גם כיחידים, הוא תהליך כדי להפוך אותנו כיחידים, ובמיוחד אותנו כעם, לשלב מתוקן יותר. אני צודק? בהחלט, יש, האריז"ל כותב שזה תהליך קבוע. הדוגמה, אולי הדוגמה הכי בולטת, זה הסיפור של, נגיד, יעקב אבינו. כשיעקב נמצא בשעה הכי גדולה ומשמעותית שלו, דהיינו בשעה שהוא בא, הוא הולך לבנות את ביתו, להתחתן, ולהקים משפחה, וכל שבטי ישראל, שזה זה הכי... השעה הכי משמעותית, נכון? מה, שהוא מגיע ללבן? אז לך טיפה אחורה, כן? שהוא יוצא מהבית של ההורים שלו. בדיוק. מה זה יוצא? בורח. זה לא יוצא, זה בורח מהבית של ההורים שלו, כי אח שלו רוצה להרוג אותו. ואבא שלו ואמא שלו אמרו לו, שמע, אנחנו לא מסוגלים להתמודד עם אחיך הזה, ברח. הוא בורח בחוסר הכל. שזה נשמע הזוי. אתה יודע, אנחנו מכירים את הסיפור הזה מהתנך, למדנו אותו בגן, אז קיבלנו אותו, אבל זה נשמע הזוי שההורים יגידו לאח אחד, אתה תברח מהבית, כי אנחנו לא משתתים על האח השני. כן. וחכה, עוד לא נגמר הסיפור. כתוב שבדרך אליפז רודף אחריו. נכון, זה... איכשהו... אליפז היה קרוב של אסב. מה זה קרוב? בן. והוא אבא של עמלק, כן? שליח. כן. בלי השלוחו. הולך להרוג את יעקב, כן, תפוס אותו בדרך, אמרו לו, יעקב חביבי, אתה אליפה, שכחת שפינקתי אותך ולמדתי אותך ושמעתי סיפורים וזה. אני דוד שלך, אחי. דוד שלך, מה אתה הרוג אותי? אתה בא את זה, קח את הכסף שלי, לך הביתה ותגיד לאבא שלך רק יעקב וזהו. תמרח איזה משהו, ואליפה אז מתפתה ולוקח את הכסף, יעקב מגיע חסר כל. לבית לבן, ולבן מרמה אותו. מה שנקרא הסתרה שבתוך ההסתרה, נכון? הסתר פנים שאין כדוגמתו. אבל... מתוך ההסתר הזה צומח יעקב. יעקב מתפתח בתוך ההסתרה הזאת, נכון? נבנה בית יעקב.
אני לא מספר, כולם מכירים את ההיסטוריה, וחשוב לי שהדגם הזה יתפס בראש, כי הדגם הזה מופיע בהיסטוריה לפחות 10 פעמים. זה גם הסיפור של מרדכי ואסתר, אחרי אסתר אסתיר, נכון? אז יש אסתר... אז מה, שנייה, אפשר לחזור אחורה, כי לאנשים כמוני שלא קולטים מהר? נו. הרב בעצם בא ואומר, אבי תקשיב, כל הסבל של, שיעקב עובר מהרגע שהוא, שאחיו מכריז עליו שהוא רוצה להרוג אותו, ועד הרגע שהוא בונה את עם ישראל, כן. זה, כל שלב של הסבל הזה היה הכרחי כדי לבנות את יעקב למי שהוא נהיה. בדיוק, תן לך דוגמה מעשית. כשאתה רוצה שהבן שלך ילך, נכון? בהתחלה אתה לוקח אותו בעגלה, ואחר כך אתה שם אותו בהליכון, נכון? הוא זוכל וכו', ושתו הנושאים, אתה רואה שכבר הגיע הזמן. נותן לו יד. נותן לו יד, ואחר כך? נותן לו, נכון. כמו לנסוע באופניים. וכשאתה עוזב את היד, מה קורה לו? פעם ראשונה הוא נופל. עכשיו יש לו שתי אפשרויות. או להגיד אבא אתה רע, זו אופציה. כי לקחת לי את היד. אחי, אתה שונא אותי, אני מה זה, איפה אתה, מה אתה, תמיד שנאת אותי, מי אני שואל את זה, איזה, עשית לי את זה, ואיזה, ולקחתי את זה שוקר, והרימה, נכון? או לבוא ולומר, אבא, אני מבין שעשו את זה לטובתי, ואני קם, והולך, וזהו, כל החיים פה, אתה יודע מה הלכת. אז זה בדיוק מה שעושים לי יעקב. יעקב צריך כעת, עד עכשיו, יעקב היה איש תם יושב אוהלים כזה, והוא אמור להתחשל, והוא מתחשל. איפה הוא מתחשל? בבית לבן. הוא יוצא משם, חביבי, הוא יוצא משהו אחר. הוא יודע להדלק עם שרוף על עשיו, הוא יודע להרבב את עשיו עצמו, יודע להתמודד. רב אומר, שאם לבן לא היה עובד על יעקב, והיה נותן לו מיד, בבקשה, ואת 7 שנים ברחל, קח את רחל, אז הוא בסוף לא היה... אבי האומה כמו שצריך להיות. בדיוק. כל הסתר הפנים שהיה ליעקב נועד לחשל אותו, להפוך אותו לעוצמתי. זה הכרחי. הסתר הפנים היה הכרחי כדי שיעקב ייבנה כעם. ככה הוא התחשל ונבנה כעם. אבל בסוף אפשר להגיד את זה על כל בן אדם בעצם. ברור, זה דגם. זה דגם, דגם צורת עבודה. אתן לך עוד דוגמה מאוד משמעותית להבין. איך האסתר בונה את האישיות, זה מה, מבחן. והאדם עומד כל השנה כולה, ואז אומרים לו, חביבי, אתה עכשיו עונה על שאלות בספרים סגורים, באסתר, אין לך ספרים מול העיניים. אז מה עושים כולם שיש להם מבחן? עכשיו לומדים, חביבי, חורשים, לומדים. זה הזמן לאחל בהצלחה לכל אלה בגרויות עכשיו, הרב. בדיוק. כל הפתאום, כל המבחן, אתה אומר, עכשיו תקבע את זה בראש לך. תשנה את זה 3 פעמים כדי שתזכור את זה טוב, שלא יהיה רק כתוב בספר, שיהיה כתוב על הלב שלך, נכון? דווקא האסתר הוא זה שגורם לבן אדם לשנן את הדברים ולזכור אותם באופן כזה שהוא לא ישכח. אחרת הוא ישכח. נכון? כן. האסתר הוא הבונה. האסתר הוא בונה את המחשל, בונה, כמו שהוא בונה את יעקב, הוא בונה, תן לך דוגמה אחרת, מאוד משמעות, יש עוד דוגמאות. אבל דוגמה למשל, לפני שדוד נהיה מלך, נכון? אז בואו גם לעבור על השנה האחרונה, או החודשים האחרונים, לפני שדוד נהיה מלך. אבא שלו מגרש אותו, כן, אביו ימי הזבוני, אבא שלו לא מאמין בו, האחים שלו לא מאמינים בו, חותמו. שאול המלך רודף אותו, נכון? הזיפים מלשינים עליו, הוא נאלץ לברוח לאחיש מלך גת. בורח למלך גת, כן. האויב הכי גדול של עם ישראל, כן? ואז התחילה מלחמה בין פלישתים לישראל, כל המלכים הפלישתים אומרים להחיש, חביב, מה אתה השתגעת, לוקח את דוד איתנו? דוד הוא ישראלי, הוא לא... מרגל. מרגל, הוא מרשתול. אז גם החיש מגרש אותו. אין בעולם מישהו שמאיר לו פנים.
לא רצו. הכי לא רצו שיכול להיות, הכי דחוי. מהפסיכולוגיה לא יעזרו לו, נכון? עבוד, כולם דוחים אותו. כולם אמרו לו, חביבי, לא איתנו. יש לו חברת, חבורת ריקים מפוחזים. הוא הולך הביתה, ואז הוא רואה שהפלישתים, המלאקים, שרפו את העיר שלו, ושבו את אשתו ואת הילדים שלו. אין כלום. מה יהיה עכשיו? אין אישה, אין ילדים, אין אבא, אין אמא, אין כלום. הכי הסתרה שבתוך ההסתרה. נכון? יש משהו יותר, יותר, יותר דרמטי מהסיפור הזה? הכי גרוע שיש, יכול, מה שיכול להיות, אין יותר גרוע. נכון. זה המצב של דוד, נגיד לכלל הזה, חודשים ספורים לפני שהוא הופך להיות מלך על ישראל. הכי מרוחק, הכי מנודה, הכי הסתר פנים שיש. כי אלה האיסורים שהוא צריך לעבור, כדי להיות מלך. בדיוק, ואז, שם שלה, מה התגובה שלו? יש לו שתי אפשרות להגיד. ואז, דוד המלך אנחנו כולנו מכירים. בשנתו תעמו לפני אבימלך, והגרשו ואילך. אז מה הוא אומר? אלוקים, איפה אתה? איפה זרקת אותי? איך יכולת לעשות לי את זה? איך יכולת לעשות לי את זה? הבטחת לי שאני אהיה מלך? איפה המילים שלך? מה כל הזה? נכון? אכפת לך רק מעצמך? נכון. כן? מה הוא אומר? אברכה את השם בכל עת. תמיד תהיה תרפי, נכון? יפ. זה מה שהוא אומר. מזמור לתודה. מזמור לתודה, הכי, הכי מזמור לתודה שיש. נכון. זה, זה מה, הוא, הוא כולו מלא הודעה להשם, ולא רק שהוא כולו מלא הודעה להשם, אנחנו כל שבת עוברים את המזמור הזה, כי זה הדבר הכי משמעותי. כי זה המזמור שבו כתוב, מי האיש לכו בנים שימולי, יראת השם עליו אתכם. מי האיש? מי האיש שחפש חיים, רוב ימים. תראה טוב, גם ברגעים הכי, באסתרה שבתוך האסתרה, נצור שונך מרה, שתך מדבר מיומה, למה? כי הנה השם על צדיקים, ואוזנה בשבתם, פני השם ברכה, קרוב השם ישביר אליו, ותקוח דקי רוח ישריע. נכון? ומתוך זה, דוד נבנה, ומגיע להיות מלך על ישראל. זה מתכונת. רגע לפני שנבנה בית יעקב, יש את ההסתרה הגדולה ביותר של יעקב. רגע לפני שדוד נבנה, יש את ההסתרה הגדולה ביותר של דוד. עכשיו, ההסתרה נועדה לבנות אותו. אבל הרב מביא את יעקב ודוד כדוגמאות, אבל בעצם אפשר להגיד אותו דבר על משה, ואותו דבר על אברהם ועל יצחק ועל כולם. בוא נדבר רגע על אסתר. אוקיי. אסתר, הרי זה כל התהליך שאנחנו מדברים עליו עכשיו, נכון? זה תהליך של רגע לפני שנבנה הבית השני. נכון? בניסיון הראשון לראות את הבית השני, זה לא הלך כל כך. הם לא מצליחים, הם לא עומדים באתגר. כן? הם מקבלים שליחות מקורש ומתחילים ומייסדים את הבית השני, כמו שם תואר שם בתחילת יסרה. רק במקום לשמוח ולעשות את זה בהתלהבות ובעוצמות ובאנרגיה וזה, הם עושים את זה בפחות מחצי כוח. והעסק נתקע. 18 שנה. הם כנראה צריכים לעבור עוד איזה תהליך גיבושון. לא מגיבושון, גיבוש רציני, כן? ואז בא אסתר פנים של תקופת אסתר. ממש כמו שהיא עובר יעקב, ממש כמו שהוא עובר דוד, גם הם עוברים. מי זה הם? מרדכי ואסתר? או דווקא אסתר? כל עם ישראל. כל עם ישראל עובר תהליך הסתרה מטורף. שמתוך כוח תהליך ההסתרה הזה, העם נבנה, לא אסתר נבנה, אסתר ודאי נבנית. אסתר, אנחנו מכירים את זה, אנחנו לא מכירים. אבל העם שהיה עם שמשתחווה לאמן, כן, כמו משתחוות ליתר בערך, כן, משתחווה, נהנה מסודת מסודת החשברוש, שהמדרש שלנו שזה הייתה עצת אמן, כן? הוא נהנה שיורקים לו על הפנים ואומר זה גשם, כן? זה היה המצב של עם ישראל. כן.
עם שמחטף פעולה עם רוצחיו, עם אויביו הגדולים, הגדולים ביותר. הרי המן הגבי הוא המן הגבי תמיד, הוא לא... גם, גם כשחשבוש מגבר אותו, הוא נקרא המן הגבי, שם היחוס הנורא שלו. נכון? בוחדיחוס. בוחדיחוס. והם משתחווים לו. כן? הם משתחווים, כתוב... והוא אומר לו, למה אתה לא משתחווה? באים אליו בתלונות. לא יכרע ולא ישתחווה. אז כתוב, הגמרא אומרת שכולם באים אליו בתלונות. למה אתה לא משתחווה כמונו? אתה מסכן את כולנו. אתה מסכן את כולנו, אנחנו בגלות. תוריד את הראש. נכון? כן. מהמקום הזה הם עוברים תהליך מהפך. שנפל פחדם על כל העמים. זה בכלל זה טבעי. זה תהליך... תהליך שמגיע מתוך ההסתרה, הם נבנים מתוך ההסתרה הזאת. מתוך ההסתרה, מתוך הגזרה, מתוך המן, הם נבנים. העם נבנה. יש פה אסתר, אסתר פנים, הגזרה. זה רק בעצם אופי מה שהרב אומר. צריך לבוא ולהגיד תודה לפרו, ותודה לחשברוש, ותודה להמן, ותודה להיטלר עם אחשימו. כן, אני שומע את המאזינים שאתם לו קופצים. לא, צריך להבין שהיה להם תפקיד בהיסטוריה. זה שהם בחרו לעשות את זה ולא נתנו למישהו אחר לעשות את זה, אז זה מסתום הם יקבלו את העונש הכי גדול שיש. אבל בסוף הם מילאו פה תפקיד מסוים של בניית עם ישראל. כן, אז אני רק מבקש ממך, הרב אבי, כשאתה משתקר בפורים, אתה תגיד לי בסוף ברוך המן. אנחנו נשתדל. נשתדל. החכמים אמרו עד, עד. לא להגיע להסבר העמוק שהסברת עכשיו, כן? כן. עד כאן, הגעת לפה, הבנת מספיק, שמור את זה בלב שלך, אל תגיד את זה. כתוב בספרים, תבין את זה, אל תגיד את זה. יכול להבין את זה, יודע להבין את זה. אבל לא לומר את זה, כי לומר את זה כבר יותר מדי. אז עם ישראל צריך בעצם להסתכל על האיסורים שהוא עובר, ולהגיד, אני נבנה מזה. בדיוק. ואז יש לו הערכה שונה, או שהוא מבין שמה שהוא עובר זה הכרחי. כלומר... לא, כלומר, מה? אתה לקוח, חביבי. לא, אבל כלומר, לא יצויר, בסדר? אם אנחנו יודעים שלא עלינו, חלק מבניית עם ישראל זה גם זה שאנחנו מאבדים חיילים. בסדר? וזה אחד הדברים הכי כואבים שיש בעולם. לאבד בעלים ובנים, חברים, בני דודים, זה אין, כל כך כואב. כל לוויה שאנחנו עומדים בו, כולנו בוכים כמו תינוקות. אבל עד כמה עם ישראל מוטל עליו לקנות עוד שכפצים קרמיים, למגן את עצמו עוד יותר, לוודא שכל חייל שיוצא לשטח כדי לחסל מחבלים, יש לו את הכסדה הטקטית הטובה ביותר, או שצריך להבין, אוקיי, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, וצריך להבין שיש חיילים... כלומר, הרב מבין מה אני אומר? אתה לא באמת שואל, נכון? לא, אני בא ואומר, שאם יש פה איזשהו תהליך טבעי, בסדר? שהתהליך הטבעי הזה שמכוון על ידי ריבונו של עולם, וגורם לנו לצמוח. שני מהלכים שונים. אומר את זה הספר אמת. יש פה שני מהלכים שונים, שחייבים את שניהם לעשות. אבל סתם, אני חייב לי פה להערת המאזינים, כן? אבי, אני מבין שאתה הבאת בחמישה החודשים האחרונים אין ספור אפודים קרמיים ואין ספור שכפצים וקפלסים. עם ישראל, לא, אבי ברמן, עם ישראל עשה דברים טובים. עם ישראל הייתה שליח, בסדר, שליח. אוקיי, רק זה לומר לצורך העניין. זה בדיוק כמו שאומר השפת אמת. מרדכי שואב עוצמות וכוח מהידיעה של תהליך אלוקי.
ואותו לקוח, הוא אומר לאסתר, גברת, זה או את או מישהו אחר, גאולה תגיע, זה לא שאלה בכלל. זה בהחלטה לבונד היהודים. או ממך, או מישהו אחר, יגיד. כדאי שיהיה דרכך. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? כן, עכשיו, אחרי שאת יודעת שזה מהלך אלוקי, של טובתך, ולטובתך, ורווח והצלה יעמוד ליהודים. זה כמו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני הספר, אני הכבדתי את ליבו של פרעה, לא הבנת? אני פה שלחתי את המן, לא הבנת? אני פה שלחתי את לבן. זה מהלך שאני עושה לטובתך. אתה לא מבין את זה? זה קשה להבין את זה. ברור זה קשה. לבוא להגיד שהחמאס הוא בשליחות ריבונו של עולם, זה קשה הרב. כן, נכון, קשה, אבל זה בשביל יש מרדכי, שהוא ידע את כל אשר נעשה. כן? הוא מבין את התהליך, הוא יודע את כל אשר נעשה, ואז הוא בא ואומר לאסתר, תקשיבי, אנחנו בתהליך גאולה, את לא מבינה? היא אומרת לגאולה, אני שבויה בבית חשברוש, ואתה אומר לגאולה? אומר לה, כן, גאולה. את לא מבינה שאנחנו בגאולה? עכשיו נמצא פה? הוא נמצא פה, השם יתברך. פה השם נמצא. ואז היא קולטת, ואז היא מקבלת אומץ על ועל כולנו, נכון? האומץ של העולם. כן. הולכת לחשברוש, כמעט אומרת לא יסתדר. כאשר עבדתי, עבדתי. אבל היא לא הולכת בקרץ' לרשי המלכות. בגאון. מה? בגאון, בעוז. בגאון, ברומי. לרשי המלכות, באה ואומרת לו, היום אתה בא, לא, היום, אני קומס פה את הלוז, כלוז. היום אתה מגיע. ורק זה, היא מקבלת עוצמה ממש. היא מבינה. את התהליך. עכשיו הוא אומר לך השפת אמת. ברגע שלא מבין את התהליך, אז הוא לא עושה בחיבוק אדם מהצד, אלא הוא מופר נפש. הוא לא אומר אלוקים, אתה אכבדת את לב פרעה, תפיל בזה אתה. הוא אומר, אתה אכבדת את ליבו, אני מבין תפקידי, אני עכשיו הולך, ואני עכשיו לבית פרעה, עם כל הסכנה של הדבר. אני מבין שזה תהליך שבונה אותי ובונה את כל המשרד. מעניין, כי אני חושב שזה מגיע לחיים הפרטיים של כל בן אדם. בן אדם אומר, אוקיי, אני צריך לעבור, שוחחתי עם הבן שלי השבוע, עד כמה קשה הבגרויות. אמרת, תקשיב, זה שלב החיים שאתה צריך לעבור אותו, ואתה תראה שמתוך זה אתה גם תלמד איך לשבת שעות ולחרוש, ואתה תלמד מתוך זה ידע, ואתה תראה שככל שתתקדם בחיים תמיד אתה תחשוב שוואי הגעתי לשלב הכי קשה, אבל אתה תצליח לעבור אותו בזכות מה שעברת לפני. אתה רוצה לעבוד כרופא, מצוין, יש לך איקס שנים שבהם אתה צריך להשקיע לפני גם רופא, כאילו כל שלב הוא בעצם בונה את השלב הבא. אבל כשאנחנו מסתכלים עלינו כעם, אני חושב שאנחנו פחות אומרים, וואו, למה אנחנו צריכים לעבור דווקא את זה, ולמה את זה, ולמה את זה. כלומר, קח דוגמה אתמול. בסדר? שממשלת קנדה באה ואומרת, אנחנו לא מוכרים יותר נשק למדינת ישראל. נכון? אז הבן אדם מוצע שומע את זה, ואומר, מה זאת אומרת? למה זה צריך לקרות? מה, הם לא רואים שאנחנו אנשי אמת, שאנחנו באמת מחסלים את המחבלים ולא את ה... לא רוצים להרוג אזרחים? מה זה הדבר הזה? ואז אתה אומר, רגע, אז לפי מה שהרב אומר, אז זה חלק בעצם מבניית עם ישראל. כלומר, כמו שירו עלינו טילים, ואנחנו מתוך זה בנינו כיפת ברזל, ובנינו מערכות הגנה, תתתה, עכשיו, לא משנה אם זה נכון או לא נכון, בסוף עם ישראל מרוויח הון תועפות מזה שאנחנו מוכרים את זה למדינות בכל העולם. בהחלט. זה מחזק את עם ישראל. הרב זוכר שעשינו שידור על עד כמה, איזה מזל יש לעם ישראל שגילינו את הגז רק אחרי 70 שנה של מדינת ישראל. בדיוק, ודאי. הרב זוכר? כן.
ואמרנו, בוא נשווה את עצמנו לכל המדינות שקיבלו את הנפט לפני 75 שנה. בזבזו אותו, והפכו להיות משחטות. בזבזו אותו, נהיו משחטות, והדור הצעיר שלהם, מה? צריך להביא פקיסטנים וכדומה כדי לעבוד אצלם במדינות. כי הבנים שלהם לא יודעים לעבוד, כי קיבלו כסף בלי להתאמץ. יודעים מה שבזבז כסף. מה? יודעים מה שבזבז כסף. בדיוק. כך שוואו, איזה סייעתא דשמיא ענקית וברכה ענקית שקיבלנו את הגז דווקא אחרי 70 שנה. זה בדיוק דוד המלך. דוד המלך אומר, אתה לא מבין כמה טוב עכשיו הקדוש ברוך הוא שיכתיב את הפנים. וזה מה שאומר, זה מה שמרדכי מכנס את עם ישראל. הוא אומר, אתה לא מבין אם כל הסתר הפנים הזה לצורך בנייתכם. והארים שווה את זה לאדם הראשון. שכתוב, לא טוב להיות האדם לבדו. נכון? לא טוב. זה לא טוב שאין לו אישה, הדבר הכי טוב שיכול להיות, זה תהיה לו אישה, נכון? ואז מוטל עליו תרדמה. תרדמה זה לא שינה, תרדמה זה הרבה יותר גרוע משינה. תרדמה זה כמו שמרדימים אדם לניתוח, כן? כן. אתה יכול לחתוך אותו ולא מרגיש. הוא לא מרגיש, בדיוק, תרדמה. ויש לו חור, עושה לו טוב. נביא לו את האישה, נכון? הדבר הכי טוב שיכול לקרות לאדם, ושהוא מתחתן, יש לו אישה. ובמיוחד כמו חווה, הכי, המעמד הכי יפה בעולם, הכי טובה בעולם, הכי, אין, הכי טוב. הטוב האלוקי, זה חווה. כן? למה יש לך כך אדם הראשון, הוא כופר בטובה ואומר, האישה אשמה בכל וכו'. טוב, זה אחר כך לכול. זה הדבר הכי טוב, אבל הדבר הכי טוב הזה קורה כשהוא בתרדמת. והנחש, הוא מנצל את התרדמת שלו. את הנפילה הגדולה. הוא מנצל דווקא את התרדמת של אדם. ואז, במקום שאדם מגיד, וואו, תודה אלוקים שבזכותך יש לי אישה כזאת מדהימה, הוא אומר, אלוקים! האישה שנתת לי מדי ונתנה לי מעץ ואוכל, אתה השם. הבאת לי אישה כזאת עם האפנית, ובקיצור, אני אעשה בבוס, בגללך. ומי שמתקן את הגישה הזאת, זה דוד המלך. דוד המלך זה בדיוק את עיקר הגישה ההפוכה משל אדם הראשון שחטא. יש המון דוגמאות בהיסטוריה לגישה הזאת. תמיד, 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 ובאבי. תמיד, לפני כל בנייה, יש אסתר. הזכרת מקודם את היטלר, נכון? מחשימו. מחשימו, כן? שזה האסתר הכי מטורף, אבל זה לא האסתר. כל התקופה הזאת, התקופה של אסתר. כל הכסירה שהייתה בעם ישראל, שמתוכה עם ישראל נבנה. נבנה. נבנה בצורה כואבת, כן, אנשים גזרו את הפאות ואת הזקן והחליפו את השמות והתערו באקדמיה ופתאום יש הבנקים יהודים וכלכלה יהודית וכל הביזנס של אירופה בתקופה של המהפכה התעשייתית. בוא נאמר, לא יודע אם כולו, אבל חלק ניכר ממנו בידי יהודים. יהודים הסתובבו בכרכרות מהודרות. המציאו המצאות, תפסו מקומות, וכבר שכחו את היהדות שלהם. והייתה הסתרה מטורפת. נכון. סמיכה מצד אחד, והסתרה מצד שני. ואז בא האמן של היטלר. ופתאום האנשים שחשבו שהם יכולים להיות חלק מהעולם הגוי, הבינו שצריכים את מדינת ישראל. אתה לא רוצה לומר תודה רבה היטלר, חס ושלום. אבל זה המציאות, המציאות היא שההסתרה היא זאת שבנתה אותנו. ממש כמו שבנתה את חווה. התרדמה של אדם היא זאת שאפשרה את הבנייה של חווה, של יצירת הדבר הטוב הזה, שנקרא עם ישראל, שנקרא כנסת ישראל. יפה. יש המון דוגמאות.
יש עוד דוגמה מאוד מדהימה. אתה יודע שההסתרה הגדולה ביותר שהייתה לעם ישראל הייתה אחרי הגילוי המדהים של קירת ים סוף. כל אחד אומר זה לי ואני זהו. וואו, איזה שמחה, מתנה, אוצרות זהב, הכסף, השגות רוחניות מדהימות, נכון? מה קורה מיד אחר כך? הולכים במדבר 3 ימים, אין מים. מוציאים מים, מרים. נכון? צולני. נכון? זה המציאות. זה הסיפור של... אחר כך אין. המצות נגמרות, שמוציאים במצרים נגמרות, אין להם אוכל, נכון? ואחר כך הם הולכים ברפידים, וגם כן אין מה לשתות. והם תסבנים, איפה למה הוצאתם אותנו למצרים? נכון? וכל ההסתרות האלה הם רגע לפני מתן תורה. זה פשוט מדהים לבוא לראות את ה... איך כל נקודה, מים, סלב, מן, כל דבר פה יש לו תפקיד קריטי בבניית עם ישראל. פשוט מדהים. אהב? כן. איך בן אדם לוקח את זה לפני שנחזור לכל הסיפור של פורים, לרמה האישית שלו, גם ברמה של וואי, למה לוקח לי כל כך הרבה זמן למצוא חנייה? הכל. לצורך מחמר. מי איש החפץ? תיקחו בנים שימו לי. יראת לשם על המתכן, מי איש החפץ חיים? אוהב אמון, לראות טוב. תראה טוב, תחשוב טוב. לצורך מחמר, תמיד תדבר טוב. זה הייתה התכונה של אסתר, של מרדכי, של... מבין, יבעת כל אשר נעשה. וזה של צדיקי עולם, כמו החפץ חיים, כמו הרב קוק, אנשים שהבינו מה קורה. בבא סאלי. בבא סאלי, הבינו שקורה פה טוב. הבינו, הבינו את התהליך, הבינו מה קורה. אבל יש פה... מרדכי אליהו. אבל יש כאלה, יש כאלה שברוך השם זוכים לראות את העולם, בסדר? משה רבנו ראה את העולם מתחילתו ועד סופו, נכון? אברהם. אברהם. והם, אתה בא ואומר, שמע, עם כל הכבוד, זה לא קשה שיזרקו אותך לתוך כבשן האש, מתי שאתה יודע בדיוק מה אמור לקרות. אז צריך לומר שכל אחד מאיתנו, אם אינם נביאים, בני נביאים הם. זאת אומרת, התכונה הזאת שאתה יודע את הכל בצורה ועד סוף, לכל אחד, כל אחד מאיתנו גילו לו את התנך שפה מספרים כמו שאומר דרך יודע את כל מה שנעשה, גם אתה יודע את כל מה שנעשה, מישהו כעת גילה לך. כן, אני מבין למה אישה בת 22 היא היום אלמנה ועם שני ילדים. אתה לא מבין, אבל אני חייב לספר לך שפגשתי בשבת האחרונה את הדף לוינשטרן. ראינו אותו פה הרב. כן. איזה אישה. הבאתי לשם השבוע את המשלחת, השבוע שעברת, משלחת מארצות הברית. איזה אישה. נכון. ופגשתי את נשים אחרות, אני אומר לך, גיבורות על. גיבורות על, לא נתפס בכלל. הגבורה שלהם, העוצמה שלהם. אתה רואה שהן מבינות יותר טוב מאיתנו מה קורה. זה לא משהו קשה להם, אבל הן מבינות. ברור שקשה. ברור שקשה. קשה, אבל הן מבינות, ידע את כל אשר נעשה. גם למרות אחרי הקשה, הוא קרא את בגדיו, לא בסק באפר. הוא מבין, הוא רואה. מבין, מבין מה קורה, והוא מבין. מצד אחד צריך לבוא סק ועשר ולזעוק לאחר גדולה המראה, לא בכאילו אלא באמת הוא זועק לאחר גדולה המראה, לא מן השפה ולחוץ, ממש באמת, כמו שמשה צורק על השם ועל דבר הצפרדעים, הוא צורק באמת. זה לא משחק, זה לא בכאילו, זה באמיתי לגמרי, זה באמיתי לגמרי. משה יודע שבסוף התהליך אתם, אני סול עומד במעמד הר סיני, בהוציאך אתה למצרים, תעבדו את אלוהים על ההר הזה. אי אפשר לבנות בית בלי יסודות. נכון?
השאלה אם אדם זורע בדמעה ובוכה, או שאדם מבין שהשם פה זיכה אותו. דבר מדהים. אז איך אנחנו אומרים להגיב לחמישה, או אולי שנה וחצי האחרונים, הרב? שאתה נמצא בתהליך של בנייה. אם אתה רואה את איראן כמו המן, רוצה להשמיד אותך, אתה צריך להבין תמיד שלפני שמגיע הדבר הגדול, בא עמלק. תמיד זה כך. תמיד. יש לך עוד דוגמה מאוד דרמטית. לפני שעם ישראל נכנס לארץ, יש תקופה של הסתרה מטורפת, נכון? מתה מרים, פתאום אין באר. אהרון, ואז אין אני לכבוד. אז הם ממש מרגישים מופקרים, נכון? אפילו שמשה חי, כשמגיע הסיפור של בנות מדיין, הוא לא יודע מה לעשות. בא זברי בן שלום עם המדיינית, והוא בוכה פתח האוהל, הוא לא יודע מה לעשות, נכון? ובסוף פנחס עושה משהו. למה משה לא יודע מה לעשות? מה, משה בגיל 120 פתאום מתבד את יכולת החשיבה, הרי לא קעת עינו ולא נס לכו. נכון. משה הולך הצידה, ועם ישראל נבוך, חלק ממנו בורח לכיוון מצרים, ושום נס לא קורה. השם לא נראה בענן כמו שהיה משך 40 שנה. משך 40 שנה כל פעם שאתה קרה, עגל, מרגדים, משהו, קורח, השם נראה בענן, כולם מתיישרים, נכון? שנת 40 זה לא קורה. השם לא נראה בענן, והעם בורח, ואז העם בעצמו פתאום מתעשת, לא נותן לחלקים החלשים שבו לברוח, וחוזר ומחזיר אותם חזרה, ופנחס מתעורר, מבין שהוא חייב לקחת את המושכות בידיים. ועם ישראל פתאום מבין שהוא חייב להתעשת. חלפת, כמה אתה יכול לנסוע בעגלה? זהו, העגלה נתקעת עכשיו. אף אחד לא יתקן לך אותה. אין אהרון, אין משה, אין מרים, משה לא פעיל. ואף אחד נכנס קם. ואז עם ישראל קם. ואז נקלו היהודים לעמוד על נפשם. ואז יש לך את הבית השני. זה מה שקרה, זה מה שקרה בשנת ה-40. בשנת ה-40 כתוב דבר מדהים. מדהים, מדהים. שקורה בגלל העובדה ששלושת הרועים הגדולים נעלמים. כתוב, ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות. ואוזניים לשמוע. ואוזניים לשמוע עד היום הזה. לא פקחתם את העיניים, הייתם כמו תינוק. תראה, ילד בעגלה, הוא לא, אין לו מפה ביד. הוא לא צריך מפה. אמא שלא צריך למפה. נכון? כן. הוא לא מלכה את הרחובות, איפה יש כניסה, איפה אין כניסה, זה לא מעניין אותו, נכון? הוא לא מכיר את המסלול. הוא יכול להכיר סתם שם כיף. כל עוד הוא תינוק, אבל ברגע שהוא מבוגר ויושב מאחורה ו... בדיוק, בדיוק. הוא חייב לדעת. חייב עיניים לראות, חייב לב לדעת, חייב אוזניים לשמוע. אמא שהרבי מחב"ד היה אומר... עשרות אם לא מאות פעמים. אנחנו בשלב הזה של לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב. כי אם נשמוע את דברי אתם. וההסתרה הזאת נועדה בשביל זה. זה לא הסתרה, זה הסתרה שהיא שי הגילוי. אז רב, בוא נחזור למה שקורה בימינו. כי אני חושב שכולנו נכנסים לתוך חג הפורים, מתוך הרגשה של איך אני יכול לשמוח ולרקוד ולהתחפש ולהסתובב כמו ליצן ברחוב, מתי שיש משפחות שיושבות שבעה ברגעים אלו על הבנים שלהם שהקריבו את החיים שלהם בשבילי. כאילו, איך אני לא מזדהה עם המשפחות האלה, איך אני לא נמצא עם אותן משפחות שכבר לא ישנות בלילה, עם אותם 100,000 אנשים שלא נמצאים בבתים שלהם, ואין להם מושג מתי הם יחזרו לבתים שלהם.
איך אני יכול לשמוח? איך אני יכול לעשות פורים כרגיל אם אני יודע שזה המצב? קשה, שאלה מאוד קשה. תראה, אתה אתמול הייתי אצל הרב דורון פרץ, שיושב כעת שבעה על הבן שלו שנהרג בשמחת תורה. דניאל שמעון. קצין שנלחם יחד עם אחיו במרחק קילומטר אחד מהשני. נהייתי שם היום עם מרים פרץ. כן. מהגיבורים הענקים האלה של שהציל את עם ישראל בשמחת תורה. ממש. רואים את דורון אמר לי שיראו לו את הטצה של הטנק של הבן שלו ואיזה רונדלים הוא עשה שם בשטח כדי לרדוף אחרי מחבלים בשמחת תורה. הצילו את עם ישראל, אין מילה אחרת. הוא והחברים שלו, זה הצילו את עם ישראל. ואני והשריימים, אחרי שהבן שלו נחטף, הוא יודע את גורלו, הבן השני שהיה פצוע מאותו קרב, מאותו אזור, מיותן, התחתן עם גליה מקיבוץ סעד. כן, כן, מאותו מקום, מאותו אזור. כן, בדיוק. וזה הניצחון הגדול. הניצחון הגדול. זה גיל וברעדה. והיכולת לשלב את שני המהלכים האלה. לדעת, אתם, אני בוכה על הבן שלי, שהיה חמד בחורים, אין כמוהו, ואני בונה. אנחנו בונים. אנחנו, אל תשמחי עליו, יפלי כי נפלתי, קמתי. כי יושב בחושך, השם אור לי, זה ממש דוד המלך. הוא רואה את ההסתרה, ומתוך זה קם ובונה. ממש יעקב. אגב, אתה יודע שיש לי רשימה ענקית. ואני מציע לכל המאזינים לעשות את זה, אם מחפשים בפורים מה לעשות, תמצאו 30 דברים שהם שווים בין מרדכי לבין יעקב. תמצאו. מה זאת אומרת? 30 דברים שאתה רואה בין מרדכי ויעקב. למשל, זה שני המלבשים צעק. כן. כן? או, כן, או הפוך, יעקב משתחווה ומרדכי מתקן אותו, ולא משתחווה. מעניין. זה אותו תהליך, שם נבנה יעקב, נכון? דיברנו על יעקב שנבנה וכולי בתוך ההסתרה. נכון. ומרדכי בונה, נבנה ונבנה בתוך ההסתרה, נכון? כן. יש 30 דברים שהם יש הרבה דברים נפים. אתה פתאום שאתה רואה את זה, אתה פתאום וואו, איזה מדהים, יאומנם. כמו? למה אני אגלה? תשאר אנשים לחפש, למרות לקנות כדי לגרות אנשים. טוב, לחפש. באלון פחת שבוע שעושה על שבת כל צופייך. כל צופייך, נשמע, אני חושב איזה 15. אבל יש הרבה. אוקיי. כן, כן. תדפיסו פי 2 השבוע. אה? תדפיסו פי 2, אנשים ירדפו אחרי זה. אני רואה את זה באינטרנט, מה זה? אלון כל צופייך, פרשת ויקרא, תמצאו. אוקיי. אז הרב, אנחנו, אז הרב אומר שצריך לחגוג כרגיל? מה המסקנה? לא מרגיל, לא, לחגוג יותר. צריך לחגוג ברגישות. לחגוג יותר או לחגוג עמוק יותר? לחגוג עמוק יותר. אני לא חושב, כאילו, אנשים יכולים לבוא ולהגיד, השנה שעברה שמתי תחפושת 5 שעות, השנה אני אשים אותו 10 שעות. או השנה שעברה אני שתיתי X, השנה אני שתי שתי X. אני חייב לומר לך שהרב אליהו היה משתכר ממיץ ענבים. או מקריאת המגילה היה משתכר. ככה אני נוהג. ככה אתה נוהג. כמנהג מרדכי אליהו. כן, רגע, כן. הוא היה לוקח, תקנו לי בפתים אני תואר, הוא היה לוקח טיפה טיפה של יין, ואז נרדם קצת. כן, כן. נכון? כן, כן. וזה היה דולה ידע. כן, כן.
ככה אני נוהג הרב. זה שמחה פנימית אדירה, כמו הגמרא מספרת על רבי יהודה. זה לא שמחה אדירה, בלי טיפה אחת של יין. לא, עם טיפה אחת של יין. או עם טיפה אחת של יין. אבל לא יותר. אבל זה שמחה מתוך הבנת המציאות, שאתה מבין איפה אתה נמצא, איפה אתה חי, מאיפה באת, לאיפה אתה הולך, מהשליחות שלך. יש פסוק בספר נחמיה, מי שרוצה להרבות שמחה בפורים, אני ממליץ על הפסוק הזה. יש בספר נחמיה פרק חד בנחמיה, שמתאר איך עם ישראל מתחיל את ראש השנה בבכי, ומתוך הבנה, כך כתוב שם, המילה הבנה כתובה בפרק הזה נדמה לי 6 פעמים, כן? וישמחו שמחה גדולה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. מתוך הבנה הם מגיעים לשמחה גדולה, שזה דבר נדיר, הביטוי שמחה גדולה, ומתוך ההבנה הם מגיעים לשמחה גדולה מאוד, שזה הדבר הכי נדיר בכל התנך כולו. אתה קורא ואתה מבין שמי שרוצה להגיע לשמחה חייב להתבונן. יש להם מדברה, אתה לא צריך יין, אין צורך. אם אני מתבונן רגע, בסדר? אנחנו צריכים לסיים עוד 3-4-5 דקות, אבל אם אני מתבונן עמוק, אני אומר לעצמי, מה שעברנו פה בשנה האחרונה, בחגים ובמיוחד ביום הכיפורים, ולאחר מכן בבגצים ובתי משפט לקראת שמחת תורה, זה היה תהליך שהיינו חייבים לעבור אותו, או שבגלל שעברנו אותו, יש לנו את התיקון של 5 חודשים האחרונים? אם היינו, לא, אז אני יכול לעבור אותו בדרך אחרת. הוא לא חייב לעבור אותו. עם ישראל היה קם בזמן הצעת קורש, לא לארץ ישראל כולו, כאיש אחד בלב אחד. והם צריכים להגיע לזה. עם ישראל לא יכול להגיע לעמלק, יציאת מצרים. הוא היה יכול לקום לבד, להתבונן, לא להגיד יש השם בקרבנו עם עין. לא, אני יכול להגיד יש השם בקרבנו. אני קולט, מבין, בוננתי, הבנתי שיש השם בקרבנו. שלום. גם אנחנו היום יכולים לומר יש השם בקרבנו, ואז אתה מתייתר כל המקום של עמלק. מתייתר כל התפקיד של איראן. אבל אם לא, דע לך שהעמלק בא לגרום לך להבין שיש השם בקרבנו. אין ספק שעם ישראל רואה ב5 חודשים האחרונים הרב את יש השם בקרבנו. כן, וגם כל אחד יכול לראות, אם רק מתבונן. זה לא פשוט לא יאומן כמה יש השם בקרבנו. אתה ממש מרגיש. איך הוא נמצא בתוך מדינת ישראל, איך הוא נמצא בתוך הלבבות של עם ישראל, בכולם, ממש. אתה רואה, רואים את זה בחוש, אתה רואה את החיילים, זה לא משנה דתי, חילוני, ימני, שמאלני, אתה רואה ששם בקרבנו. ממש רואה. לגמרי. וזה, אין לך דבר שיותר משמח מאשר הידיעה הזאת. שאדם יודע ששם בקרבו, בתוכי, אחרת מה אנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה תתקוטנו. השבוע פגשתי יהודי יקר שחילק 30,000 זוגות תפילין. יהודי שלא עליכם, הוא אשתו יבנו את הבן שלהם בשם גולובנציץ, קצין בצבא, והחליטה שהם נרתמים להקים ולחזק את עם ישראל. אתה מכיר את זה, נכון רבי? מכיר, יש לכם בשכונה את מרים פרץ. אז עושה טיפוס, כן? מרים ועוד אחרים לצערנו. בקיצור, הוא חילק 30,000 זוגות תפילין בחודשים האחרונים. אני אמרתי 30,000? אתה רציני? אמרתי, כן, אני שילמתי עליהם. אבל מה יצא לך כסף 30,000 זוגות תפילין? מה יצא לך? אבל יש, עם ישראל מתעורר. אנשים שלא נכנסו לפני תפילין, עכשיו הם נכנסו תפילין. אז בבוקר בתפילה פגשתי מישהו,
כתבתי שגם הוא ככה חילק עכשיו הרבה תפילין בחודשים האחרונים, אמרתי לו, כמה אתה חילקת? אבל אני רק 100. רק 100. רק 100. רק 100. זה מדהים. כן, זה מדהים, ממש מדהים. זה תהליך שעם ישראל עובר. אבל זה כל דבר, זה ציציות. למדתי בגולובנציק, כל הכבוד, אמרתי, מה, אני אפר ואפר וזה. בסדר לגמרי. תודה, עלה אפר ואפר, כולנו פה אפר ואפר, היינו אפר נהיה אפר, אבל אתה יודע, אנחנו אומרים בתפילה. ובתפילה אנחנו אומרים, מה אנו, מה חיינו, מה עסקתנו, נכון? ככה אנחנו אומרים בתפילה. כן. כן, כל העולם, כל כמר מדלי, חסוכת מזיין, נחשבו, כולנו, כלום, אתה מסתכל על היקום, כל כדור הארץ זה אחד חלקי מיליון מהשמש, ועכשיו מצאו איזה כוכב שהוא גדול פי 17 מיליארד מהשמש, כוכב אחד, יש הרבה. אז מה, מה, נכון? כלום. מה זה? לגמרי. נכון? אבל אנחנו אומרים, אנחנו בני אברהם אוהביך, ואנחנו עדת יעקב בנך מחורך שמאהבתך שאהבת אותו, ומשמחתך ששמחת בו, קראת אותו ישראל וישרון. אנחנו חיים זה שהשם אוהב אותנו. לא רק אהב את יעקב, ואת אברהם ואת יצחק, כי אנחנו ירשנו את האהבה הזאת. ממש ירשנו אותה. אשרנו. מה יפה מאוד ירושתנו. נכון? ירשנו. אמרתי לו, תשמע, חביבי גולובנציץ, אתה באמת עפר ועפר, אבל מה לעשות אלוקים? אני אוהב אותנו, ושמח בנו, וזו ירושה מדהימה, ועם זה אנחנו עובדים. ברוך השם. הרב, אני בא לי להמשיך את השיחה הזאת עוד שעה. רק לצערנו השעון פה מראה לי שאנחנו כבר 56 דקות לתוך התוכנית, ואני כבר מקבל את המבטים האלה ממיכאל הצדיק פה. אז הרב, טיפ קטן, אחרון, מה הרב עומד לעשות בסעודת פורים השנה שהוא לא עשה שנה שעברה? אני מתפלל שאני לא אלקיע בסעודת פורים, אבל אני ולשיר לו ולדעת שהוא אוהב אותנו ולהשתדל להיות כמו מרדכי, יודע את כל אשר נעשה, ומתוך כך גבורה ואומץ ועשייה כפולה ומכופלת. עוד איזה משפט קטן ביני ובינך רב אבי, כל שמחת תורה בא לנו כי את יום כיפור לא עשינו כמו שצריך, נכון? כי ביום כיפור לא היה אחדות. רבנו. רבנו. וכשרבנו, שמחת תורה יצא כמו שיצא. וכל המקובלים אומרים ששמחת תורה זה תוצאה של יום כיפור. יום כיפור. פורים כיפורים. כן. השנה אנחנו נשים אחדות. אחדות, אחדות. נסו לחשוב את מי אתם יכולים להזמין לסעודת פורים שלכם, שיביא לו עוד אחדות בעם ישראל. יום פורים הזה צריך להיות יום פורים הזה צריך להיות תיקון ליום הכיפורים תשפ"ד ליום... בדיוק שנסיים עם כותרות ענק בעיתונים עד כמה היה אהבה בעם ישראל בפורים. כבוד הרב, אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו הרב שמואל אליה רב הראש לעיר צפת שפותח לנו את העיניים, ו כן, ברוך השם, שכוח גדול. תודה למיכאל אנקרמן שהיה איתנו פה היום. אני אבי ברמה מסיים אתכם, אבל לא לפני שנאחל לכם גם שבת זכור, שבת ויקרא שמח, גם פורים שמח. נזכיר לכם שמחר, כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, אנחנו כאן בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. עד אז, בשורות טובות, גאולה שלמה, בעזרת השם עם ישראל. לילה טוב.